בוא נדבר על חוק היועמ"שים, שאליאור קנן הביאה בתחילת השידור. לא נעים להגיד, מה, משפטים זה, יועץ משפטי זה... זה בתהילים פרק על, איפה קובעים את החוקים? זה לא מדאורייתא, מה ביועץ? זה לא, מה זאת אומרת? מה הקטע? הרי כל אדם הולך לקבל ייעוץ משפטי, אתה אומר לו, שמע, לך תקבל ייעוץ משפטי אחר, הוא יגיד לך איך אתה יכול להזדחל בחוק בצורה הזאת. מה זה משפטן? מומחה לעקוף את החוק. לא? זה משפטן. אבל כדי לעשות את זה, צריך לטפל בזה בצורה יותר יסודית. צריך לקחת את הצעת חוק שכבר ציפי לבני קידמה בזמנו, לפצל בין תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, לתובע הכללי, להגדיר את הסמכויות שכל אחד מבעלי התפקידים, באופן ברור, באופן מסודר, וברור שזה צריך להיות מוגדר בחוק, בדיוק כמו חוק המשטרה. דברים צריכים להיות בחוק. אני רוצה להתייחס לעניין המשפטי הכולל, לא רק לעניין חוק המים. לא, אבל בוא נדבר על היועמ"שים, אחר כך נרחיב את התמונה. אתה רוצה להתייחס ליועמ"שים? לא, אני חושב, אבל לא נגיד לכל... במשפט עכשיו, אולי נרחיב. אנחנו צריכים לזה, בוא, צריך להיזהר. אנחנו מבינים טוב מאוד שקרו פה שתי תקלות גדולות. אחד, שבית המשפט העליון הרחיק לכת לאורך שנים, ושתיים, שהפרקליטות והמשטרה עשו הרבה מאוד טעויות והרחיקו לכת בדרכם בשנים האחרונות. אבל אסור לזרוק את התינוק עם המים. לא זורקים את התינוק עם המים. רגע, אז זה משפט שאני אומר. מדינת ישראל, אין לה חוקה. רגע, זה אפשר להסכים, לא זורקים תינוק עם מים. מה עכשיו היישום? תקשיב למשפט. אין לה, בניגוד לכמעט כל דמוקרטיה אחרת, חוץ מאנגליה וניו זילנד, אין לה חוקה, אין פיצול, הממשלה שולטת בכנסת, אתם לא רוצים שהממשלה תשלט על מערכת המשפט, ואתם לא רוצים לבטל את הכוח של... רגע, אני רוצה להתקדם. וזה קודם כל תיקונים ולא מהפכות ולא להורות. קודם כל שדע שהנשיא אהרון ברק בדימוס חולק עליך, הוא אומר שיש חוקה לישראל, למה אתה אומר אין חוקה? יש חוקה. אני חולק עליו בהרבה דברים. בסדר גמור, לא, אבל שתדע שהעמדה של מערכת בתי המשפט, של בית המשפט העליון, היא שיש חוקה לישראל. חוקה שהיא לא שלמה. בסדר. שלמה כמעט כולה. נכון. כמעט כל הזכויות הבסיסיות שנכללות בחוקה בדרך כלל הוכנסו. בואו נתקדם ליועץ. עכשיו, מעמד היועץ המשפטי לממשלה הוא לא קבוע בחוק. יש לו את המעמד היום שהוא מחייב את הממשלה. הוא הפקיד עם הכי הרבה כוח בעולם המערבי. אין עוד מישהו כזה. מאיפה בא לו הכוח הזה? הוא קבע בעצמו שיש לו, ובית המשפט העליון נשאר את זה. עכשיו, גם אהרון ברק, מה הוא נהג לומר, לכתוב, לפסוק, שלכל פקיד או לכל רשות יש רק את הכוח והסמכות שניתנו לה בחוק. מה החריג היחיד? היועץ המשפטי לממשלה. האבסורד הזה, שעמדת... וגם זה רק התפתח במיוחד. מצוין שחוקק הוא חוק. זה התפתח. שחוקק הוא חוק מסודר. אוקיי, זה קיים, לא צריך לעשות פה. ב-30 השנה האחרונות, לפני כן העמדה שלו לא הייתה מחייבת. היו גם המלצות של ועדות שהעמדה שלו לא תהיה מחייבת. וכל הדבר הזה עדיין, כל ההחלטות... אנחנו מדברים לא רק על היועמ"ש, אנחנו מדברים על יועמ"שים, על יועצים משפטיים, לא, וזאת הנקודה, השאלה היא מה תפקידם של יועצים משפטיים במשרדי ממשלה. האם תפקידם לחשק את השר? לא לתת לו לעבוד, מה שקרה בהרבה מאוד מקרים בשנים האחרונות, או שתפקידם לסייע לו לקדם מדיניות, ככל שזה עומד בחוק. אף אחד מאיתנו לא רוצה שיעשו דברים לא חוקיים. אבל היו המון מקרים, המון מקרים, שמשרדי ממשלה פשוט לא יכלו לעבוד, ושרים לא יכלו לקדם את המדיניות שלהם, והדבר הזה צריך להיגמר. אני חושב שגם בנושא הזה, וגם בדברים אחרים לדעתי, קורה כאן דבר מאוד מאוד חשוב למערכות הפוליטיות האזרחיות בישראל. יש כאן צורך בתיקון, זה ברור על דעת כל אחד, כל ברברב. אני חושב שהדברים האלה יתכנסו לאמצע שאיתו אפשר בעצם לנהל יחסי עבודה יותר טובים. אני אומרת, העובדות זה הדבר הכי חשוב. העובדות הן הבסיס שלפיו אנחנו קובעים מה היה, מה צריך לשפר, מה לא צריך לשפר, ונשענים על עובדות. יש משרד חשוב במדינת ישראל, קוראים לו משרד ראש הממשלה. יש שם גברת שהיא יועצת משפטית במשרד ראש הממשלה, פרגו ברנע, כבר 20 שנה. היא חושבת שהתפקיד הזה כתוב אצלה בטאבו. בזמנו רצו לקדם אותה להיות שופטת, כבוד הנשיאה חיות לא רצתה, כי היא חשבה שהיא לא מספיק מוצלחת לעניין הזה. היא הוכיחה במעשיה, באופן חד משמעי, שהיא יועצת פוליטית עם עמדות פוליטיות, עם גישה פוליטית, וההחלטות שלה והמעשים שלה לא מצדיקים את המשך הישארותה בתפקיד הזה. 20 שנה כן. לא מצדיקים לא. את המשך הישארותה בתפקיד. זה אפשר לגמור. בזה. זאת אומרת, די. אתה אומר, גם בלי האירוע הזה. גם היועץ המשפטי לממשלה יש קדנציות. מה זה הדבר הזה? אבל אני רוצה להגיד לך לא, משהו. יש לו 7 שנים קדנציה. אני רוצה להגיד לך משהו. תראה, אני חושב שיש הכרעה ברורה בציבור שהיא הרבה יותר רחבה מהגוש שניצח, שצריכה להיות רפורמה משפטית. כי מה שמסכן את הדמוקרטיה הישראלית זה הצניחה באמון הציבורי במערכת
במערכת אכיפת החוק ובבתי המשפט. זאת הסכנה האמיתית. ולכן אני חושב שאנשים שמייצגים את מערכת המשפט, חיות עכשיו שצריך להגיע לפגישה עם נתניהו, היא לא יכולה יותר להגיד לא לשפוך את התינוק, כן לשפוך את התינוק. ברור שזה חוק דרעי, מה אתם אומרים? היא צריכה להציע הצעות קונקרטיות. מה היא כן מוכנה לשנות מן היסוד? אבל השאלה היא לגבי השינוי, אתה הולך לרפורמה ותיקון, או אתה הולך למהפכה והרפורמה? אבל אלה מילים. אנשים לא רוצים שיזיזו את הגבינה שלהם. אנשים לא מוכנים שיזיזו את הגבינה שלהם. אנשים לא מוכנים שיערערו את עמדות הכוח שלהם. לכן הם מעצימים ומגדילים ומבהילים מפאת השינוי. השינוי, כמו שאומר, הוא ייבחן, הוא לא יהיה שינוי, יגידו, יועץ משפטי צריך לבוא בבוקר ולהכין קפה לכל המשרד. ברור. יגידו, יש לו סמכויות, יש לו ככה ויש לו ככה. אני חוזר לעניין שזו חידת נתניהו. זאת חידת נתניהו. בוא נלך ככה. הוא לא מלך, בוא. רק רגע, בוא נלך ככה. בין השותפים של נתניהו, בין השותפים, גם הממשלה. מדינה עדיין דמוקרטית. רגע, אז בין השותפים של נתניהו, גם במפלגתו וגם בחוץ, יש אנשים שרוצים רפורמות, שאנשים שהם בעצמם לא מבינים כמה הן הרסניות. למשל, לעומת, תן דוגמה. לעומת תן זאת. דוגמה לרפורמה מהסוג הזה. פסקת התגברות גורפת. באפס, ברוב רגיל, רוב מינימלי. הצעה להוציא את השופטים, עכשיו לפטר ארבעה שופטים בעצם. לא, חלילה. דמת, מה זאת אומרת? זה הצעות. אנחנו זה לא מסכימים לזה. אף אחד, לא, אז בוא נראה. אני מסכים אוקיי, לגמרי למה שאת אומרת. מה אתה מציע? לא ממה אתה מתגונן. מה אתה, כבן אדם שמבין שצריך להיות... אז אני אגיד לך לא, אבל בלי נאומים. אני הייתי ממנה ועדה של שני אנשים. חזרנו לי עם המפל. לא, אדם של אדם אחד כאילו, קבוצה של מהמחנה של אהרון ברק, של המערכת המשפטית, בצד השני מהמחנה המאוד מאוד ביקורתי, ושהם ישבו לתחם כדי שיהיה לנו חוק יסוד חקיקה סביר שמאזן את המערכת. אחד דאג לתינוק, אחד דאג למים. בחי אחד. יש ממשלה, שאלו אותך מה אתה מציע. שהממשלה תמנה. שהממשלה תמנה. כשיהיה אתה אומר, אתה מציע ועדה, יש הצעה קונקרטית. אני למשל מתנגד לכל החלשה של בית המשפט. אני חושב שהבעיה שבית המשפט לא מספיק חזק. אני חושב שהבעיה העיקרית שלנו היא בדיוק המעמד החזק של היועץ המשפטי לממשלה ושל הפרקליטות. ושל הפרקליטות, ברור. ושבית המשפט ברור, לא מגן חושש עלינו. מהם. בדיוק, בית המשפט לא מהם. מגן עלינו מספיק. ברור. הוא צריך להגן עלינו יותר, עלינו האזרחים מפני... תלי עוד דקה. בבקשה. ולכן צריך לחזק את בתי המשפט כדי שהם יוכלו להגן עלינו. היום כל שופט שלום, כל שופט בבית משפט שלום יודע שאם הוא לא מתמסר למשטרה ולפרקליטות, אם הוא לא מתיק כלפיהם, באים להתלונן עליו. ומשתיקים את הדבר הזה. כמו השופטת שפרסמתי פה. כן, ומשתיקים את הדבר הזה. ולא נותנים... עכשיו, כל השופטים יודעים את זה. ולכן צריך לחזק אותם, לחזק את המעמד שלהם, כדי שיוכלו להגן עלינו, אל תפריע, כדי שיוכלו להגן עלינו מפני רשויות האכיפה. אני איתך לגמרי. אבל אני רוצה רגע לענות להרים משהו. אתה נותן לפוליטיקאים לשלוט בבית המשפט? אז בוא אני אענה לך גם לזה. רגע, השופטים, תיקון המדינה, השופטים מונו על ידי פוליטיקאים. היו חמישה שופטים לבית המשפט העליון. נשיאי בית המשפט העליון עד תחילת שנות ה-80 היו שופטים שמונו עוד על ידי פוליטיקאים. זה היה זמורה, אולשן, זוסמן, אגרנט, משה לנדוי. כולם היו שופטים שמונו לבית המשפט העליון עוד בתקופה שלפני חוק השופטים מ-53, ומונו על ידי פוליטיקאים. הם היו שופטים דגולים. מפואר, מפואר. אגרנט, אתה יודע שהוא מונה על ידי פוליטיקאים? שאלתי שם. לא, אז לכן להגיד... מינוי על ידי פוליטיקאים הוא פסול מעיקרו, זה חוטא למציאות, כי ככה מונו השופטים בקום המדינה בשנים אוקיי. הראשונות, והיה בית משפט עליון מפואר ובקונצנזוס. סליחה, אני רוצה להוסיף על דבריך. מי ממנה היום? מי ממנה היום? היום ממנים פוליטיקאים, הלשכת עורכי הדין, שזה פוליטיקאים, מהלשכה. פוליטיקאים מלשכת עורכי נכון. הדין, במחריות שמאחורי הכלם. נכון. ראינו את זה, וזה שמענו הרבה. את זה, וזה טוב, הרוב בוועדה. גם. לא, אז רגע, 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 אבל הם מנסים לדבר. לא, אלדד, אלדד. בבקשה, אבל... כן, הם מנסים להשחיל מילה פה. דיברתם על מסעות הפחדה, וארי הזכיר את פסקת ההתגברות, אז בואו נלך למה יש בהסכמים הקואליציונים הנוכחים ומה הם. לא, לא, לא. לא, רגע, אבל כי כרגע... בואו לא נרדם עכשיו עם הסכמים את הרוב. אין. גם אין את סעיף הנכד. וגם אין עוד הרבה דברים. שהפחידו אותנו, והספינים שאמרו לנו שיהיו. אז בוא נראה את הרבה. פרופסור רבי, לא. תודה, פרופסור רבי לא אמר מילה. וסביר להניח שמה שעד עכשיו לא הוחלט, ונכנס להסכם הקואליציוני, על פי הדינמיקה שאנחנו מכירים, כנראה לא יחתך, ויהיו כמה דברים שבהתחלה, בסופו של דבר, נבנתה עליהם התבלה הגדולה, והם כנראה לא יתגשמו. טוב.